בתורה זין, חלק ראשון, רבנו מתחיל את התורה, הוא אומר, דע, כי עיקר הגלות אינו אלא בשביל חסרון אמונה. כמו שכתוב, תבואי תשורי מראש האמונה. שזה פסוק בשיר השירים, ותבואי זה יהיה לעתיד לבוא, כשעם ישראל יתקבץ מכל הגלויות, ואז נשיר את השיר, מאיזה שיר? מראש האמונה. מה זה ראש האמונה? משורש האמונה. מהמקום הכי גבוה באמונה, אז אנחנו נשיר את השיר. אז רבנו מקשר את זה, אומר, מכאן רואים שהגאולה תלויה וקשורה עם האמונה. ומלא, אם הגאולה תלויה בגילוי האמונה, סיבת הגלות זה חסרון האמונה. ואמונה הוא בחינת תפילה, כמו שכתוב, והי ידיו אמונה. ובתרגום אונקלוס, מה זה והי ידיו אמונה? פרישן בצלו. היו פרוסות בצורה כזאת בתפילה. אז המילה והי ידיו אמונה, בתרגום כתוב שהוא היה מתפלל. והתורה כותבת אמונה. אז מכאן רבנו מקשר שאמונה ותפילה זה אותו עניין. זה קשור זה בזה. וזה בחינת ניסים למעלה מן הטבע. כי הטבע כי התפילה היא למעלה מן הטבע. כי התפילה מחייב כן, הטבע מחייב כן, והתפילה משנה הטבע. וזה דבר נס. ולזה צריך אמונה שימין שיש מחדש, ובידו לחדש דבר ברצונו. רבנו, יותר משאר הצדיקים, היה אומר את זה לרבי נתן, שבענייני האמונה, לכאורה האמונה זה דבר פשוט. מאמינים בקדוש ברוך הוא. ורבנו היה אומר לרבי נתן שיש שני דברים שביקש ממנו להרחיב מאוד מאוד בכתיבה, כשהוא כתב את הליקוטי הלכות. אחד זה אמונה, והדבר השני זה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק. זה הוא אמר לו, שאתה מגיע לאמונה ולצדיק, תרחיב את הדיבור. כמה שיותר, הרי זה משובח. כי אמונה, נכון, שכולנו מבינים באיזשהו מקום מרגישים, מבינים באיזשהו מקום מה זה אמונה, אבל באמת יש בזה הרבה מאוד חלקים, הרבה מאוד פרטים והרבה מאוד מדרגות באמונה. אז דבר ראשון שרבנו מקשר את העניין של אמונה, הוא אומר שהאמונה זה קשורה עם העניין של תפילה, ועל ידי תפילה זוכים לניסים למעלה מן הטבע. זה שלוש נקודות יש פה, אמונה קשורה לתפילה, וכל זה קשור לניסים מעל הטבע. כי כשיש ניסים מעל הטבע, כשאדם רואה ניסים מעל הטבע, על ידי זה הוא זוכה להתחזק באמונה. ואז רבי נתן כותב, ואז הוא גם זוכה לחזק בתוכו את העניין של התפילה. רבנו מקשר את שלושת הדברים האלה. קצת נתבונן, ניכנס קצת לעומק העניין, בעניין של האמונה, למעשה העולם הזה, זה נקרא עולם הפירוד. מדוע? מכיוון שכולנו קשורים עם העולם הזה, אין במחשבה ואין בהרגשה, אנחנו קשורים ומאמינים בעולם הזה. אם אנחנו, למשל, אדם יגיד... אני לא אוכל קפה, אני נשאר, יש קפה וחצי עכשיו. ברוך השם. שיעור וחצי. ברוך אתה, אדוני, אני אומר לך, העולם שהכל נהיה בדברו. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבעצם העולם הזה זה עולם הפירוד. במה בעצם, מה זה הבחינה שהוא נמצא במציאות של פירוד? בהתחלה, השורש של הדבר זה מה שכתוב ביום השני של בריאת העולם. כתוב, ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים, מבדיל בין מים למים. הרקיע מבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. חז"ל במדרש, בבזור הקדוש, מדברים הרבה מאוד על הפירוד הזה של המים. ודאי שמה שכתוב במעשה בראשית זה לא דברים באלמה, כן? זה לא עכשיו מדע של בריאת העולם. יש בזה גם את מדע בריאת העולם, אבל כמובן שיש בזה גם עניינים רוחניים מאוד עמוקים. והרקיע שהקדוש ברוך הוא הציב בין מים למים, כתוב שהמים התחתונים בוכים. למה אנחנו גם לא מים עליונים? למה אנחנו נגזר עלינו להיות מים תחתונים? מה זה הבחינה של המים, הרקיע שמבדיל בין מים למים? הרקיע שמבדיל בין המים למים זה למעשה המסך והמחיצה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, בין האור של השם. המלאכים הם בבחינת המים העליונים, ובני אדם הם בבחינת המים התחתונים, ויש מחיצה. המחיצה מונעת מאור השם להגיע אלינו. ואז אנחנו חווים ועוברים את מה שאנחנו עוברים בעולם הזה. אם נתבונן קצת בעומק הדבר,
איפה זה מתבטא בעצם הבחינה של הפירוד? אז עיקר האדם, בכללות, עיקר האדם זה מוח ולב, והכבד, ולמעשה מוח, לב וכבד. רבנו ארי כותב שזה המשכן. בתוך האדם, כל האורות הרוחניים מתפשטים בכל האדם, אבל יש מקומות שמשם זה מתפשט. הנשמה במוח, הרוח בלב, והנפש בכבד. משם זה מתפשט לכל איברי הגוף, הבחינה של הנפש, רוח ונשמה. אבל מה זה אומר נפש, רוח, נשמה? המחשבה זה הנשמה, לכן משכנה במוח. הרוח זה בחינת הרגש, זה בלב, והנפש זה בחינת הרצון, זה בכבד. למעשה זה הנפש, רוח, נשמה, זה הרצון. הרצון שזה גם ממלא, משם צומחות התאוות של העולם הזה, כי תאוות זה תוקף הרצון. כשאדם רוצה משהו מאוד, אנחנו קוראים לזה שהוא מתאווה לדבר. והרוח זה שזה כל עולם הרגשות שלנו, והנשמה זה עולם המחשבות שלנו. הפירוד מתבטא למעשה בנפש, רוח ונשמה. יש מסך על נפש, רוח, נשמה. המלאכים וגם הנשמות אחרי 120 שנה שעולים לגן עדן, אז הם מרגישים כל הרצון, ההרגשה והמחשבה דבוקה בקדוש ברוך הוא. שם רואים את האור של השם, אז ממילא אין שום דבר שיהיה הסך הדעת ממלכות השם. מלכות השם, צריך לדעת, זה כשהאדם מרגיש את המלכות של השם, אור השם בתוכו, אין שמחה ותענוג ואושר יותר גדול מזה. אנחנו לא מרגישים את זה בעולם הזה, בגלל הרקיע, בגלל המסכים, אז אנחנו לא מרגישים את זה. ואז מה קורה? למעשה, שלושת הבחינות האלה, של נפש, רוח, נשמה, שזה, כמו שאמרנו, זה רצון, רגש, הרגשה, והמחשבה, הם לא מפסיקים לפעול בתוכנו, אבל הם מתחברים עם העולם הזה. וזה, בעצם, זה נקרא הפירוד. הפירוד זה שאנחנו מחוברים ברצון, בהרגשה ובמחשבה, עם הבחינות, עם הדברים שבעולם הזה. וזה נקרא העולם הפירוד. שהחיבור שלנו פה עם העולם הזה, אם אדם קם בבוקר, ואיך שהוא קם בבוקר הוא פותח את העיניים ורק רואה עוגות קצפת, הוא רואה, יש כזה מדמה שרואים עוגות קצפת מרחפות מעל המיטה, ומאותו רגע הוא רק חושב על העוגות קצפת, זה הבחינה של הפירוד. אז הוא לא מרגיש את אור השם. מלאך שמלאכים, לא יודע בדיוק מה זה שינה אצל המלאכים, אבל איך שהם פותחים את העיניים, מה הם רואים? זה המציאות הטבעית. באופן טבעי, מיד הם רואים את אור השם. אז ישר הם רוצים להידבק בשם. אצלנו זה בדיוק ההפך. אנחנו פותחים את העיניים, אנחנו רואים את העולם הזה. יש כאלה שחולמים על דולרים, יש כאלה שחולמים על עוגות, כל אחד עם הרצונות שלו ועם המקום שבו הוא נמצא. באמת, אין דבר יותר קשה מזה. כי מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה להתחבר מעולם הפירוד. כל הבריאה בעצם היא משתוקקת. כתוב, בזוהר הקדוש כתוב שהמלאכים נקראים, יש מלאכים שנקראים שרפים. למה? כי הם נשרפים מרוב תשוקת השם. מרוב התשוקה לקדוש ברוך הוא, הם נשרפים. מה זה נשרפים? הם עולים למעלה. כלומר, הם מתעלים מעולם לעולם, ממדרגה למדרגה, מרוב ההשתוקקות שלהם להתקרב לראש של השם. לנו פה יש את כל המניעות. המניעות שלנו הן מניעות עצומות, לכן כל החיים שלנו אנחנו מתמודדים עם זה. ולכל אחד מאיתנו, לכל אדם, נגזר איזושהי גזרה של פירוד. זאת אומרת, איך זה בא לידי ביטוי? איפה שאדם נולד, איך שאדם גדל, מה אדם חווה, מה אדם מתחנך. ואתה רואים, כשם שפרצופיהם שונים, כך דרכיהם ודעותיהם שונות, ולכל אחד יש מסלול אחר לגמרי. אנחנו רואים את זה, לכל אחד יש מסלול אחר. יש מסלול כללי של הדור. כולנו חיים בדור הזה, שזה נקרא עקבת עדי משיכה. אבל בתוך זה, לכל אחד מאיתנו יש מסלול פרטי ומיוחד שלו, והמסלול בעצם יוצר את מציאות הפירוד. איפה שאדם גדל, איך שאדם גדל, זה לכל אחד מאיתנו, זה יצר מצור של פירוד. בשלב מסוים, הקדוש ברוך הוא מתחיל להעיר בתוך האדם, אחרי שכבר אדם מתחבר עם הפירוד. זאת אומרת, הוא יגביר את הפירוד, כי אפשר לעבוד את המסכים, אפשר לעבוד את הרקיע, על ידי רצונות, תאוות העולם הזה, וכל זה מעבה את הרקיע, ועד רבה, אבל העבודה להתחבר היא הרבה יותר קשה.
ככל שההתחברות עם העולם הזה יותר גדולה, זה לא התחברות בעצם, זה פירוד במהותו. כי זה פירוד ממה שאנחנו באמת רוצים, לאיפה שאנחנו באמת משתוקקים. זה הרבה פעמים שואלים שאלה ומקשים, למה עד כדי כך, למה משמיים נתנו לנו להתחבר כל כך עם העולם הזה? מה הסיבה שנתנו לנו להתחבר עם העולם כל הזה? ואז יש כאלה שמעוררים אותם, במקרה הטוב מעוררים את האדם, הוא קיבל חינוך, במקרה שהוא קיבל חינוך טוב, אז בגיל 13 הוא מתחיל לקבל את הנשמה האלוקית. ואז לכן אז הוא נהיה מחויב במצוות. אבל בדור שלנו אנחנו רואים שיש בר מצווה, יום הבר מצווה זה יום הקבלה, התחלת קבלת הנשמה האלוקית. אז היום עושים, הרבה אנשים עושים בר מצווה בגיל 25, 30, יש כאלה שעושים את זה גם בגיל יותר מבוגר, את הבר מצווה. מה זאת אומרת? אז קיבלו את הניצוץ של הנשמה האלוקית. עכשיו, ככל שאורך הזמן, גם העיבוי של המסך הוא הולך וגדל, ובפרט בדור שלנו, שזה בעצם העיבוי הכי גדול שהיה אי פעם, זה בדור שלנו. יש פה כמה שאלות על הנקודה הזאת. לכאורה, אם כך, ולכתחילה העבודה היא קשה, לכתחילה זה עבודה קשה, איך מצפים משמיים שאנחנו נעמוד בזה, אחרי שכבר הגברנו את הפירוד, כל כך הגברנו את הפירוד, איך מצפים משמיים שנעשה חיבור מתוך פירוד כזה גדול? אחרי שהתחברנו כל כך עם העולם הזה, איך אנחנו יכולים להתחבר? זה קושייה גדולה, אבל מצד אחד אנחנו אומרים, זה לא דרכי דרככם ולא מחשבותיי מחשבותיכם. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, אבל באמת אנחנו כן יכולים לראות שיש הרבה סיוע. יש סייעתא דשמיא מאוד גדולה. למעשה בספרים הקדושים כתוב שאם אדם רואה שעובר עליו ניסיונות מאוד מאוד גדולים של העולם הזה, סימן שיש לו שורש פנימי מאוד גבוה שיכול להתחבר מכל המציאות הזאת. כי אחרת לא היו מורידים אותו לאן שהורידו אותו. אם הורידו בן אדם למקום מסוים, נתנו לו את האפשרות לרדת עד מקום מסוים, סימן שיש לו כוח פנימי מאוד מאוד גדול להתחבר אף על פי גודל הפירוד. אז מצד הכהן כותב בספר צדקת הצדיק באות נון ב', אז הוא אומר, ובוודאי שהנשמות של הדור האחרון יותר גבוהות מכל הדורות. על פי מה אומר את זה? אמנם יש מקור לזה גם בכתבי רבנו הארי, אבל הוא אומר את זה גם מסברה. אם הורידו את הדור הזה לכאלה מקומות, רק נשמות שבאמת בשורשה מאוד מאוד גבוהות יכולות לפעול את הפעולה הזאת. זה תשובה אחת. למעשה השאלה הזאת גם היא נשאלת בזוהר הקדוש, לא לגבינו, אבל זה היינוח. הרבי אלעזר ברבי שמעון שאל את אבא שלו, את רבי שמעון בר יוחאי, הוא שאל אותו שאלה, מדוע הדור של גלות מצרים התחייב בגלות הקשה של גלות מצרים? עכשיו אנחנו מתחילים ספר שמות, זה כל העניין של השובבים, זה כל העניין של גלות מצרים ויציאת מצרים והגאולה. אז רבי אלעזר שאל שאלה, אומר, למה הדור של מצרים התחייב בכל הגלות הקשה הזאת? בוא נתבונן בשאלה של רבי אלעזר, שהוא שואל את זה בזוהר. מה בעצם הוא שואל? הרי, מה אנחנו קוראים בתחילת הפרשה, פרשת שמות, מה אנחנו קוראים? ב-70 נפש ירד יעקב וביתו למצרים. זאת אומרת, עם ישראל, כשירדו למצרים, היו לכל היותר לא עם. איך אנחנו היינו יכולים להגדיר אותם? משפחה, ברוכת ילדים. 70 נפש זה משפחה גדולה. ברוך השם, יש פה ברכה. אבל זה לא יותר ממשפחה גדולה. זה אפילו אפשר לקרוא לזה שבט ל-70 נפש. ואחרי 210 שנים של גלות מצרים, כמה יצאו? 600,000 איש, 60 ריבו, רק של גברים מעל גיל 20. זאת אומרת שכבר עם ישראל, שהיו יותר, אבל מה שיצאו ממצרים, אז היו יותר, כבר היו כבר מיליונים. אם ניקח את הנשים ואת הילדים, אז זה כבר יצאו מבחינת מיליונים. השאלה של רבי אלעזר, על מה שהוא שאל את רבי שמעון, זה בעצם שאלה מאוד מאוד עמוקה ומהותית. הוא שואל אותו שאלה, הרי למעשה עם ישראל נוצר ונולד בעולם במצרים. המקום שבו נולדנו זה היה במצרים. במצרים הייתה, כתוב בזוהר הקדוש, כל התומעות של העולם היה במצרים. קצת נתבונן בזה בהמשך. אז הקדוש ברוך הוא בעצם הוליד את עם ישראל במקום כל כך תמה ובגלות כל כך קשה, בכאלה איסורים ובכזה צער, הוליד אותנו בתוך מצרים. על זה שואל רבי אלעזר, על מה ולמה?
לכאורה, עם ישראל זה עם הנבחר. אנחנו ברוך השם, קיבלנו את התורה, אנחנו אומרים את זה כל בוקר בברכות התורה אשר בחר בנו מכל העמים. אבל הקדוש ברוך הוא בחר בנו. אז לכאורה, מה שואל רבי אלעזר את רבי שמעון? רבי אלעזר שואל את רבי שמעון, אם אנחנו העם הנבחר, ואנחנו היינו צריכים בעצם להיוולד ולהתגלות בעולם, למה זה היה צריך להיות גם, שתי שאלות יש בזה, גם במקום הכי תמה בעולם, וגם באיסורי גלות כל כך קשים. מה הסיבה? אז רבי שמעון אומר לרבי אלעזר שזה סוד גדול מסוד הנהגת העולם. מסוד הנהגת העולם ותיקון הנשמות, כי כל נשמות ישראל זה לא היה פעם ראשונה שהם היו בעולם, וזה נקרא בסוד הגלגולים. יש עריכות גדולה מאוד גם בזוהר, ויותר מזה בספר שנקרא שער הפסוקים של רבנו הארי על פרשת שמות, הוא מאוד מעריך כיצד נשמות ישראל, מה הם היו באדם הראשון, לאחר מכן בדור המבול, דור ההפלגה, בדור סדום, היינו גם בסדום, עם ישראל. אז כל זה, בעצם זה, בכללות, מהכללות, רבי שמעון אומר לרבי אלעזר, זה בסוד הגלגולים. מכאן נלמד יסוד מאוד גדול, שאם הרבה פעמים אדם שואל, למה עובר עליי מה שעובר עליי? למה נולדתי איפה שנולדתי? למה אני גדל איפה שאני גדל? למה כל זה? זה היה לדעת. זה קו שנה דרחמנה, הסודות הנסתרים של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. היום לא יגלו לנו את זה, אלא אם כן יש איזה מקרים בודדים שיש זכות או יש צורך, אז מגלים את זה לאדם. אבל ההנהגה הכללית לא מגלים לאדם. למה אתה היית צריך לעבור את כל מה שאתה עובר? מה זה אומר לנו? מה נלמד מזה לגבינו הלכה למעשה? דבר ראשון זה לדעת שוודאי הקדוש ברוך הוא מוריד כל אחד ואחד מאיתנו למקום שבו הוא הוריד אותנו, למציאות הכי טובה לתיקון שלנו. לכן, למרות שאדם הרבה פעמים עובר או צער ואיסורים מאיזשהו בחינות, או ניסיונות קשים של העולם הזה, צריך לדעת, אף על פי כן, אנחנו לא מבינים למה, אנחנו לא יודעים למה, אבל בוודאי זה המציאות הכי טובה בשביל התיקון שלנו שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למקום הזה. להלכה למעשה זה לקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולא להתלונן על הקדוש ברוך הוא. ואם אדם רואה שעובר עליו ניסיונות של העולם הזה, של תאוות של העולם הזה, והוא אומר, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז למה יש לי ניסיונות כאלה קשים? ומילא ניסיונות, אם זה היה רק בגדר של ניסיונות, זה טוב. הרבה פעמים אדם לא מצליח להחזיק מעמד בזה. אז בעצם מה הטענה שלנו? מאיפה נובעת הטענה שלנו? מה הנקודה הפנימית? על מה אדם בעצם מתלונן ומה כואב לבן אדם? לא על עצם הניסיונות. אתם יודעים על מה כואב בעצם לאדם? כי כל יהודי, כל נשמה יהודית מפחדת שבגלל שהיא לא מצליחה להחזיק מעמד, היא לא תזכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה העומק של הפחד. וזה מוליד גם את הטענות. זה הטענות בעצם, למה עובר עליי כאלה דברים? אני רוצה להתחבר, אבל נתת לי, לכאורה, נתת לי ניסיונות שאני לא יכול לעמוד בהם. ואז אני לא יכול להתחבר איתך. ככה האדם, זה מה שעובר בתוכנו, בתוך האדם. אז פה אנחנו לא יכולים לברר את הדעת, פה צריך לדעת. אין לנו חוכמה הבנה מצד עצמנו להבין מה צריך לעשות ואיך להתמודד עם זה נכון. פה נכנס העניין של הצדיק. לכן עם ישראל לא יכולים לצאת ממצרים עד שמשה רבנו לא מגיע ומתחיל לגלות להם את הדעת האמיתית. כי הצדיק מלמד אותנו איך להתבונן נכון על מה שעובר עלינו, על המציאות, ולהתחבר גם ממקומות שנראה שאי אפשר להתחבר. זה קצת נחדד את הנקודה הזאת. לפעמים מורידים את האדם מסד סוד הגלגול או שורש הנשמה שלו, או השורש שלו בחטא אדם הראשון, כי זה הכל קובע והכל פועל. זה שלוש דברים. יש את השורש הנשמה של האדם, יש את החלק של האדם בחטא אדם הראשון, ויש מה שהוספנו במשך הגלגולים, במשך הדורות. הוספנו עוד קצת. עוד היינו קצת בלגניסטים בכל מיני מצבים. ויש על זה יש כמה וכמה בחינות בתיקון. אחד מהבחינות הוא שהיה זמן או גלגול, אולי, אנחנו לא אומרים מה היה בדיוק, זה חלק מהמצבים האפשריים שכתוב בספרים הקדושים שקרו, שאדם יכל להתמודד אבל לא כל כך התחשק לו,
לא כל כך רצה להתמודד. היה לו יותר נוח קצת להסתובב ולטייל בעולם הזה, ולבדוק כל מיני מחוזות בעולם הזה. לא כל כך רצה להתמודד. עכשיו יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מביא אותו ואומר לו, בסדר, אז יכולת ולא רצית. עכשיו אני אביא אותך למצב של תיקון. מה התיקון? אני אביא אותך למצב שאתה תרצה ואתה לא תוכל. ואז, אם לא תישבר ותמשיך לרצות, תתקן את, את כל מה שקלקלת. ואצלנו, בדור שלנו זה מצוי מאוד הדבר הזה. הנקודה הזאת היא מאוד מצויה, שלא, לא במוחלטות, לא ב-100%, אבל מעבירים כל אדם מצבים מסוימים שהוא מרגיש, יש דברים שאני לא יכול להתמודד איתם. לא שאדם לא רוצה, הוא באמת רוצה, הוא לא יכול. עכשיו, אם הצדיק לא בא ומגלה לנו את הנקודה הזאת, אתה לא יכול, אז תמשיך לרצות. אל תתייאש מעצם העובדה שאתה רוצה. למה? כי יכול להיות, וזה קורה הרבה, יכול להיות שכל התיקון שלך זה לרצות אפילו עד 120 שנה. רבינתן כותב בליקוטי הלכות שמעטים לא יראו עולם, כלומר רוב העולם יראו את התיקון שלהם בחייהם, בתור, אם יהיו חזקים ברצונות, יראו את התיקון שלהם בחייהם. הוא אומר, ויש מעטים מאוד, זה מעטים, שלא יראו את התיקון שלהם בחייהם, וברגע שהם עוזבים את העולם, ברגע אחד מראים להם כמה שהם תיקנו. זה גם אומר רבי נתן בליקוטי הלכות. אבל הרוב זה לא כך. הרוב כן רואים את התוצאות בעולם הזה, והכלל הוא, היסוד הוא, שאנחנו רואים כמה רבנו ורבי נתן חזרו על זה, כי הם ידעו שיש צורך גדול מאוד להדגיש את הנקודה הזאת לגבי הדור שלנו. הם ידעו שיש צורך גדול מאוד להדגיש את זה, כי זה ידעו שנשמות הדור האחרון מאוד יצטרכו לעבור את זה, לכן הם הדגישו את זה כל כך. מצד אחד, כל מה שאדם יכול לקיים, סור מרע ועשה טוב בהלכה למעשה, ודאי צריכים לעשות את זה. לא להתבטל, לא להיות עצלן או בטלן בעניין של להשתדל לעשות את הטוב. אבל אם אדם רואה שבכל מיני זמנים, בכל מיני מצויות, הוא לא מצליח, רבנו מיד צעק את הנקודה הזאת, אל תעזוב את הרצון ואת ההתקשרות עם הצדיק. כי אם לא תעזוב את הרצון ואת ההתקשרות עם הצדיק, אז בלקוטי הלכות רבי נתן כותב, ואפילו אם האדם יעבור, אפילו אם האדם יעבור מה שיעבור, אפילו יעבור על התורה, אפילו יעבור על התורה, אם לא יעזוב את ההתקשרות עם הצדיק ואת הרצונות, בוודאי יזכה לעלות, ככה הלשון של רבי נתן, ויעלה ניצוצות של אור אינסוף שאף אחד לא יכול לעלות אותם אלא הוא על ידי הירידות שלו. זה הלשון בליקוטי הלכות, הלכות תפילת מנחה לחזיין אות עין ה. לא כתב רבי נתן. אז זה יסוד מאוד מאוד גדול, הנקודה הזו יסוד מאוד גדול. עוד נקודה בזה, שאנחנו רואים שכל אדם, כל הדורות, אנחנו רואים את זה מגלות מצרים. שעם ישראל למעשה נולד, הכיר את העולם באותו גלגול על כל פנים, הכיר את העולם פעם ראשונה בתוך מצרים. שאתה צריך לדעת, מצרים זה היה טומאה נוראית מה שהיה במצרים. כי הפרעה והחרטומים והחוכמת עבודה זרה שלהם זה לא היה דבר פשוט. היום, בגלל שאנחנו לא בקיאים, ברוך השם, אנחנו לא בקיאים מהי העבודה זרה ומהי חוכמת עבודה זרה, אז אנחנו מאוד מזלזלים בזה, מאוד מבטלים את זה, כי אין לנו קשר עם זה. כמעט ואין לנו קשר עם זה. אבל באמת, כשזה היה בעולם, עד שאנשי כנסת גדולה, שבנו את בית המקדש השני, ביטלו את זה, היה בזה חוכמות מאוד מאוד גדולות, ולא היה, היה קשה מאוד מאוד לברר את החוכמות האלה. זה לא היה דבר פשוט. מדוע? כי בעצם, החוכמת עבודה זרה הראתה למי שהיה עובד איתה קבלות. הכוונה הייתה מוכיחה להם, הנה, תעשה כך וכך ואתה תקבל. מאיפה הם קיבלו, המצרים, מאיפה היה להם את הבחינה הזאת? למה דווקא הם קיבלו? למה דווקא במצרים? היו עוד אומות ועמים בעולם. השאלה, למה דווקא המצרים? איך כתוב שאחד העבודות הזרות, הם היו חכמים מאוד גדולים בעבודה זרה, ואחד מהעבודות הזרות של המצרים היה, כמו שאנחנו יודעים, הנילוס. שתי העבודות הזרות הגדולות שהיו להם, כי בעבודה זרה יש ריבוי עבודות. זה העניין שזה גם
העניין של הריבוי, אין את האחדות. היו להם שתי עבודות עזרות גדולות. אחד, הם היו עובדים את היאור, את הנילוס, ודבר שני, הם היו עובדים את הטלה, או את השה, את הכבש. ולכאורה, כשאנחנו מתבוננים, מה יש לעבוד את מה יש לעבוד את הנילוס? זה מים. בוא נשאל את השאלה, הם היו שותים את המים האלה? ודאי שכן. הם היו משקים את השדות שלהם במים האלה? ודאי שכן. כתוב שכל מצרים הייתה חיה בעצם מכוח של הנילוס. איך מחפשים את הבגדים? גם כן מחפשים את הבגדים בנילוס. איך עובדים, מה זה נקרא לעבוד עבודה זרה? מי שמעשן שם, אם אפשר להפסיק להגיד שלא ישנו. זה הריח מגיע. אז לכאורה, מה הכוונה שהיו עושים ממים, מהנילוס, היו עושים עבודה זרה, ומצד שני משתמשים בזה בהשתמשויות הכי גשמיות, את הבגדים היו מחפשים בתור זה, איך זה מתקשר? וגם מה המשמעות זה לעשות את הכבש, את הטלה, לעבודה זרה? איזה בחינה, מה זה קשור בכלל לעשות את זה לעבודה זרה? מה, הם לא הבינו שהכבש זה בהמה וזה חיה בלי שכל ובלי דעת? הם לא ידעו את הדבר הזה? הם היו חכמים גדולים. אלא באמת, קצת נתבונן במה זה בכלל הנושא הזה של עבודה זרה, כי עם ישראל מאוד מאוד היו שקועים בחוכמה הזאת, וביציאת מצרים היו צריכים מאוד מאוד לברר את זה. כל מציאות, זה כתוב את זה בזוהר הקדוש, ורבנו הארי גם כן מסביר את היסודות האלה. וגם הרמב"ן, יש לו ספר שנקרא תורת השם תמימה, הוא מסביר את היסודות של העניין הזה. הם היו באמת חכמים, כמו שאמרנו, זו חוכמה מאוד גדולה, והם ידעו שכל מציאות בעולם הזה, יש לה שורש עליון, יש לה שורש בעולמות רוחניים עליונים, ומי שיודע את החיבור בין המציאות בעולם הזה לבין השורש שלה, השורש הרוחני העליון שלה, על ידי זה יכול לפעול, על ידי הידיעה הזאת יכול להמשיך השפעות מאוד מאוד גדולות. השורש של כל ההשפעות של הברכות שהיה במצרים, השורש שלהם זה הנילוס. הנילוס זה השורש של הברכה שהייתה שם. ומה, למה דווקא הנילוס, מה המקור ומה היסוד לדבר הזה? למעשה זה כבר כתוב בפרשת בראשית. פשוט בפרשת בראשית כתוב, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד לארבעה ראשים, ושם האחד פישון, הוא סובב את ארץ החבילה, שם הזהב. ושם האבן הבדולח, שם הבדולח הטוב. לכאורה זו שאלה. החז"ל אומרים, רש"י כותב את זה בפרשת בראשית, רש"י אומר, מי זה נער הפישון בעולם הזה? באטלסים לא נמצא נער שקוראים לו פישון. אז מה, אז איזה נער זה הפישון? רש"י כותב, פישון זה הנילוס של מצרים. זאת אומרת, הנער הראשון שיוצא מגן עדן, זה בעצם, זה הנילוס של מצרים. והשני זה הגיחון, השלישי זה החידקל, והרביעי זה פרט. אז החידקל ופרט זה באזור אז בבל, היום עיראק. הגיחון זה שאלה, שואלים את השאלה, מפרשים, הראשונים, שואלים את השאלה איפה זה הגיחון. הגיחון, יש שאומרים שזה קשור למי השילוח, ויש לזה קצת ראייה לדברים של ליד ירושלים. אבל הפישון, שהוא הנער החשוב ביותר, כי כתוב שזה כנגד הסדר שלהם, זה סדר של חשיבות, אנחנו רואים שהוא דווקא הנילוס של מצרים. מובא בספרים, יש בזה הרבה הרבה עומק בדברים האלה. מצד אחד, כשהפסוק אומר, נער יוצא מעדן להשקות את הגן. על איזה עדן מדובר ועל איזה גן מדובר? על מה מדובר פה בעצם בפסוק? פשטות כולנו מבינים ונכון שזה גן עדן. וגן עדן זה עולם רוחני, זה מקום רוחני. אז כתוב, נער יוצא מעדן להשקות את גן עדן, זה הכל רוחני. ומשם ייפרד לארבעה ראשים, שם אחד הפישון,
ועכשיו אנחנו אומרים שבעצם הפישון זה הנילוס, זה כבר בעולם הזה, זה כבר בעולם הגשמי. שימו לב שבתוך הפסוק יש חיבור של הרוחני עם הגשמי, של גן עדן עם העולם הגשמי. הרבה דנים בשאלה הזאת, ובאמת אומר הרמב"ן, מאחד המקורות שלו, יש לו כמה מקורות, אומר אחד המקורות שלו שגן עדן נמצא בעולם הזה. ועל זה כמובן יש הרבה קושיות שצריך להבין, אם גן עדן התחתון נמצא בעולם הזה, אז איפה הוא? היום יש מצלמות, אפשר כבר לצלם את כל העולם, איפה זה? הבן איש חי כותב שהגן עדן התחתון הוא רוחני. הכוונה שהוא רוחני, אבל הוא מתחבר ומשפיע עם העולם הגשמי. ובעצם נקודת החיבור של הרוחני עם הגשמי זה בגן עדן התחתון. אנחנו רואים את זה בתוך הפסוק. נער יוצא מעדן להשקות את הגן, זה רוחני לגמרי. ומשם מפרד לארבעה ראשים, זה עולם הפירוד, שם זה כבר מדבר על בחינה גשמית. על כל פנים, הארבעה נערות שיוצאים מהגן להשקות, הם כנגד ארבע אותיות השם, י' ק' ו' ק', הם כנגד גם ארבעה בחינות של כוחות בעולם הזה שמקבלים ויונקים מארבע אותיות השם, והמה הראשון, שכנגד היו"ד של שם הוויה, הנילוס של מצרים. אומר הרמב"ן, הזוהר הקדוש, משם היה כל חוכמת מצרים. כל חוכמת מצרים. למה הם היו כל כך חכמים בכל ענייני העבודה זרה? זה היה בזכות הנילוס. מכיוון שהמקום גורם, ומי שהיה גר במצרים יכל לקבל ולזכות להשפעה מאוד מאוד גבוהה, של חוכמה מאוד גדולה, וגם ידעו איך לנצל את כל זה להשתמשות בעולם העשייה. מה זה להשתמש בעולם העשייה? לשלוט על כל העולם. פרעה למעשה שלט על כל העולם. איך? בזכות מה? בזכות הידיעה שלהם בסוד התלה. בסוד שהם עבדו את הכבש או את התלה. מה זה היה הכבש או התלה? עם ישראל לקח את זה ליד קורבן, הם לא לקחו את זה ליד קורבן. רגע, שנייה. העניין הוא שזה כנגד מזל תלה. זה כבר לדעת בסוד המזלות. הם ידעו בסוד המזלות ידיעה מאוד מאוד עמוקה. היה להם דרכים לעבוד, זה כתוב בתיקוני הזוהר, זה זמנים מסוימים בשנה, שבהם הם ידעו לעשות עבודות מסוימות כנגד המזל, כנגד השפעת המזל, ועל ידי זה הם שלטו על כל העולם. אז את החוכמה הם קיבלו מהנילוס, את השימוש להוריד את זה למציאות של שליטה על כל העולם, הם עשו את זה על ידי הידיעה שלהם במזל תלה. אבל פרעה והמצרים, כל זה היו חכמים גדולים, וידעו לשלוט ולהמשיך השפעות מאוד גדולות. לאן הם לקחו את זה בעצם? לאיזה מקום הם לקחו את זה? את כל זה הם לקחו בבחינת חכמים הם על הערה. לקחו את זה, כל זה, לתאוות של העולם הזה, לכל השליטה והעמידות המושחתות והרעות של העולם, הם לקחו את כל החוכמה הזאת. כי בידיעת החוכמה הזאת, לא צריך לקבל עול מלכות שמיים. זאת אומרת, אפשר לשלוט, אפשר להמשיך השפעות גדולות מאוד, ואין... לא צריך להתבטל למלכות של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, נזכור, המצרים חיו ככה, והתנהגו ככה, מאות שנים, אם לא אלפים, מאות שנים. הם חיו באופן הזה. זה בערך 900 שנה מהמבול. מזמן המבול, שכל העולם חרב, התחיל להיבנות מחדש, מאז הם שולטים בעולם המצרים, בכוח הידיעה הזאת. הידיעה הזאת הייתה ידיעה מאוד ידועה איפה, באיזה שתי מקומות ידעו את זה, בעיקר, בבבל ובמצרים. ולמה בבבל? בגלל הפרד והחידקל. לכן ידעו את זה בבבל, וזה נמרוד, ואחר כך זה עבר למצרים. אז זה שתי המקומות שהם מרכזי החוכמה הזאת בעולם. שניהם, למה הם לקחו את כל זה? הבבלים, ואחר כך המצרים, לאן הם לקחו את כל החוכמה והידיעה הזאת? בעצם לתאוות ולמידות הרעות שלהם, לכל ההשחתה. לכן הייתה שחיתות מידות מאוד מאוד גדולה במצרים. ולא רק זה, גם כמובן שתמיד כשהחוכמה היא עקומה
והמידות מושחתות, לאן זה מוביל מיד? לתאוות הכי קשות של העולם הזה. כי זה הכל אבא עטליה. נשים לב שזה, זה לעומת זה עשה אלוקים. אם בקדושה זה תיקון הנשמה, הרוח והנפש, בכבד, כנגד זה, האופך, הפיכות, המציאות ההפוכה הזה, שהמחשבה הולכת לחוכמת העבודה זרה, שזה כפירה, הלב הולך למידות מושחתות, והנפש, הכבד, הולך לכל התאוות של העולם הזה. זה היה המציאות של מצרים. כאשר הקדוש ברוך הוא בא ל... ועוד נגיד עוד נקודה, שכתוב בזוהר, שהדעת האמיתית הסתלקה מעם ישראל. למעשה, עם ישראל לא עזב לגמרי את האמונה בקדוש ברוך הוא שנמסרה מהאבות ואחר כך מהשבטים. אבל כבר זה היה ברשימו דק, מה שהיום יש בדור שלנו, כולנו עבר, כל אחד עבר במציאות שלו את המציאות הזאת, שידענו שיש תורה. אדם יודע, יש תורה. יש יהודי שלא יודע שיש תורה, אבל כמה לא מחוברים עם המקום הזה ולא מתנהגים על פי המקום הזה, זה נקרא הסתלקות הדעת. אז הדעת הסתלקה מכל הדור ההוא, כאשר הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו, הוא שלח אותו, הוא אמר לו, לך תיגל את עם ישראל. אנחנו יודעים, בפרשה שלנו, פרשת השבוע, משה רבנו התנגד, שבוע ימים הוא התווכח, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה רוצה, לא רוצה, לך תגאל אותם. אתה מסכים, לא מסכים, אני מצווה עליך, לך תגאל אותם. אז הוא היה חייב לגאול אותם. כל עוד היה, הוא חשב שיש לו אפשרות, אז הוא יכל לזה, יכל עוד להתווכח. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך, ואני לא שואל אותך עכשיו, עכשיו אני מצווה עליך, אז הוא כבר חייב היה ללכת. מה משה רבנו? ושואלים את השאלה, למה היה מוכרח שיהיה משה רבנו הוא הגואל? מדוע זה מוכרח שהוא משה רבנו? כי זה רק משה רבנו, הוא זה שיכול להעיר בכל נשמות ישראל להחזיר להם את הדעת, להתחיל להעיר בהם את הדעת, את הדעת האמיתית. ומה זה הדעת האמיתית בעצם? מהי הדעת האמיתית? הדעת האמיתית היא אחת, וידעת היום והשיבות אל אהבך כי השם הוא האלוקים. אלוקים זה למעשה הנהגת הטבע, זה החוכמה של העבודה זרה, הכל זה כלול בהנהגה של השם, של השם אלוקים. כי חייב להיות להם איזשהו מקום ברוחניות, בשורש רוחני. אז כל החוכמות האלה וכל המציאות הזאת זה בהנהגה שנקראת הנהגה של שם אלוקים. מה זה שאנחנו אומרים וידעת והשיבות אל אהבך כי השם הוא האלוקים? מה הבחינה הזאת? נכון, יש אין סוף חוכמות בדבר הזה, ומי שיודע את זה יכול לפעול הרבה פעולות. ודרך אגב, עם ישראל, חכמי ישראל ידעו את כל החוכמות האלה מאוד מאוד, עד התנאים והמוראים, וגם אחר כך בתקופת הראשונים ידעו מאוד מאוד את כל החוכמות האלה. כי אפשר לדעת את החוכמות האלה, רק תמיד מה לזכור? נכון, אני יכול אולי להפוך את העולמות, אבל מה לזכור? על כל זה יש מלך, זה השם הוא האלוקים. השם האלוקים שעל כל ההנהגה הזאת, על כל הבריאה העצומה והמופלאה וכל החוכמות וכל הכוחות וכל הזרימה של הדברים וירידת השפע של הכל, תמיד צריך לזכור בסופו של דבר, גם אם אתה חכם מאוד גדול, היום כמעט כל החוכמה הזאת נכנסת בטכנולוגיה. זה למעשה חוכמת העבודה זרה יותר גבוהה מהטכנולוגיה, יותר גבוהה מהמדע, אבל זה באותו ענף, זה נמצא באותו ענף. אז אדם, יכול להיות שאדם ימציא חללית שתטוס לכל מיני גלקסיות. עדיין לא ימציאו את זה, אבל יכול להיות, עם ההשתכללות אולי עוד מעט יטוסו לאיזה גלקסיה אחרת. וידעו להסביר לנו כל מה שקורה בכל מרחבי היקום. יפה. הוא המציא את החללית הזאת, הוא פיתח טכנולוגיה. אנחנו מעריכים את זה, חוכמה בגויים תאמין. יכול להיות גוי, יכול להיות יהודי, חוכמה בגויים תאמין. אבל אחרי כל מה שידעת והמצאת ושכללת, אתה צריך לזכור, לכל זה יש מלך. יש בעל הבית לכל הבריאה הזאת, לכל ההנהגה הזאת. משה הוא מצד שהוא נשמה כללית, יש צדיקים של נשמה כללית, ומכוח נשמתם הם יכולים להעיר את האמונה, כי השם הוא האלוקים, שיש בעל הבית ומלך על כל ההנהגה הזאת, צריך להיות, זה נשמות כלליות שהקדוש ברוך הוא בוחר. לכן משה לא יכול להתנגד, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אם אתה לא הולך לגאול אותם, אין מי שיגאל אותם. למה לא? תשלח את אהרון, תשלח את יהושע, תלחש את פנחס, למה לא? לא, הקדוש ברוך הוא מסביר למשה, אומר לא. כך בסדר ההנהגה, רק אתה יכול להעיר לכל עם ישראל, לכל הנשמות של אותו הדור, כי השם הוא האלוקים. אתה יכול להעיר להם את זה. אז כשמשה הלך,
הוא מדבר עם פרעה. מה הדבר הראשון? הוא אומר לפרעה, אלוקי העברים התגלה אליי ואמר לי, שלח את עמי ויעבדוני. מה פרעה עונה למשה רבנו? מה פרעה אומר למשה רבנו? מי השם אשר אשמע בקולו? שימו לו, הוא לא אומר מי אלוקים אשר אשמע בקולו, אלא מה הוא אומר? מי השם אשר אשמע בקולו? כתוב במדרש שמשה, שפרעה אמר לחכמים שלו, החרטומים, תביאו את כל ספרי החוכמה שאנחנו מכירים, אני רוצה לשמוע אם יש איזה מקור לטענה שלו. תראה, הוא צמוד לספרים, הוא לא רוצה לשמוע סתם סברות של, אני יודע, מישהו שהגיע פתאום מהמדבר, אולי הוא עוזה הזיות, אולי מדמיין, האדם הזה מדמיין. בוא נשמע, בוא נראה. מה הוא אומר למשה רבנו? חיפשתי בכל הספרים, אין שם השם. מה זאת אומרת אין שם השם? מה בעצם, מה התוכן העמוק של כל הוויכוח בין משה לפרעה? שאומר לו, לא מצאתי בספרים שלי, שם אלוקים כתוב, וזוהר אומר שהוא מצא. שם השם הוא לא מצא בספרים שלו. מה הכוונה? הכוונה פה, לנקודה הזאת, שפרעה, אמרנו, הוא היה חכם גדול מאוד בידיעת כל הכוחות הרוחניים שיש בבריאה. בזה הוא היה חכם גדול מאוד. לכן הם שלטו על כל העולם. מה פרעה לא יודע? מה פרעה והמצרים לא יודעים? נכון, יש כוכבים ואתה יודע איך להפעיל אותם, ואתה יודע שינדלדים ומזיקים, זה כתוב במדרש, הוא ידע, הוא היה שולט על מלאכי חבלה, בכוח שמות ופעולות, הוא היה שולט על מלאכי חבלה, היה שולט על שינדלדים. מה הוא לא ידע בעצם? מה משה, מה הוויכוח בינו? נכון, כל זה שאתה יודע זה אמת, אבל תזכור שלכל זה יש בעל הבית. על כל הבחינה הזאת, תדע לך שיש בעל הבית שמנהיג את כל המציאות הזאת. הפרעה שמתנגד, לכן הוא מקבל 10 מכות. מה זה 10 מכות בעצם? למה צריך את 10 מכות האלה? תשימו לב, מאיפה זה מתחיל המכות? במה אתה סומך? אתה סומך על החוכמה שלך, נכון? חוכמה בגויים תאמין, אתה סומך על החוכמה שלך. מה המקור של החוכמה שלך? לא, הנילוס. אמרנו, מה המכה הראשונה? במה שאתה מאמין, אותו אני אהפוך. בזה תתגלה המלכות שלי בתוך הדבר שאתה מאמין. אתה מאמין בנילוס, יש לך כל מיני עבודות להיות חכם בדברים האלה. נכון, זה אמת. כל עוד אני רוצה. כל עוד הקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא אומר לו, אתה יכול להשתמש בזה. כשאני ארצה, זה יהפוך לך להיות לדם. והדגה אשר ביאור תבאש. מה זה הדגה אשר ביאור? כתוב בגמרא, הגמרא אומרת שלמה הדגים במצרים גם כן נענשו, וקרה להם מה שקרה להם, אתם יודעים למה? מכיוון שאתה לקחת את כל החוכמה, הגמרא אומרת, דגים פרוצים. הדגים הם פרוצים. הם לא צנועים, הם לא מתנהגים בצניעות. ככה כתוב בגמרא, דגים פריצי, הם נוהגים בפריצות. הכוונה שזה מרמז שכל החוכמה שאתה השתמשת, בסופו של דבר, לאן זה צריך, לפי שיטתך דרכך, לאן זה מגיע? לתאווה הידועה, לתאוות של העולם הזה. כשאני מכה את היאור, את החוכמה שלך, אני מראה לך גם איך הכל והדגה אשר ביאור תיבש. שתדע לך שכל זה בסופו של דבר יגיע לאן שזה יגיע, למקומות לא טובים. כוונה לסרחונות של העולם הזה שזה מגיע, לשחיתויות הכי גדולות שזה מגיע. לכן העשר מכות זה במעשה כדי לגלות למצרים את המלכות של השם. אבל עכשיו פה נשאל שאלה. פה מתעוררת שאלה ששואלים אותה. האם הקדוש ברוך הוא צריך לגלות למצרים את המלכות שלו ב10 מכות? הוא לא יכול לשלוח איזה מלאך שייתן סתירה אחת לפרעה ופרעה ירד עליו מפחד על הרצפה? אם נבוכדנצר הוא עשה את זה. או הם לאחר מכן מבלשצר, רק יצא יד וכתבה איזה כתובת על הקיר, הוא לא יכל להחזיק מעמד מרוב חרדות שהוא נהיה חרדתי בלשצר. מרגע לפני זה הוא חשב שהוא שולט על כל העולם, מרגע אחד הוא... למה בעצם הקדוש ברוך הוא עיקה את פרעה 10 מכות? בשביל מה כל הטרחה הזאת? אז אומר הזוהר הקדוש, שהתכלית זה לא המצרים. התכלית זה עם ישראל. כי עם ישראל נולדו בתוך מציאות כזאת, וכל כך היו מחוברים ומאמינים בתרבות הזאת, ובכל ההשקפה, והיו גם שקועים ממילא בתאוות של העבודה הזרה של המצרים,
כל זה היה לרפות את עם ישראל, לגלות לעם ישראל בעצם את את המציאות האמיתית. הלשון בזוהר, נגוף למצרים ורפו לישראל, כדי שעם ישראל יקבל רפואה. אז לגלות להם את האמונה. אם אנחנו עכשיו נתבונן בין כל הנקודה של יציאת מצרים, עם ישראל נאנחו ויאנחו עם ישראל מעבודה הקשה. ואתה על שבתם אל האלוקים. הם נאנחו מעבודה קשה. האם הם יכלו לעשות איזושהי פעולה להשתחרר מהמקום של מצרים? עם ישראל יכלו לעשות איזו פעולה? הם לא ידעו שום דבר, לא היה להם שום אפשרות להשתחרר משם. אז איך בכל אופן הייתה יציאת מצרים? באיזה אופן הייתה יציאת מצרים? נס. מה? מעורבות השם. איך? מעורבות השם. הקב"ה בעצמו התערב בתוך זה. ואנחנו רואים, אז לכאורה, איזה זכות הייתה לעם ישראל שזה? שהקב"ה התערב. אז קודם כל זה מצד למעלה מהשגתנו, אשר בחר בנו מכל עמים. כך הוא בחר בנו והוא רוצה אותנו. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, מה כתוב? לא שינו את שמם, לשונם ומלבושם. זאת אומרת, החזיקו באיזו נקודה קטנה ודקה מאוד מאוד של יהדות. בנקודה דקה מאוד של יהדות. לא שינו את השם שלהם, בסך הכל. את המלבוש וכן הלאה. רואים מכאן, לומדים מפה יסוד מאוד גדול. כשצריכים לרדת לגלות, כמו שאנחנו, עכשיו אנחנו גם בגלות מצרים, במצרים של הדור שלנו, זה המצרים, זה ההתקשרויות עם העולם הזה. רואים מכאן שקודם כל יש לנו הבטחה, הוא בחר בנו מכל העמים והוא יגאל אותנו. אז יהיה מה שלא יהיה, בסופו של דבר הוא יגאל אותנו. רואים עוד נקודה, כאשר עם ישראל או האדם באופן פרטי בגלות, נקודה קטנה של יהדות, בעצם עליה הקדוש ברוך הוא פועל את כל הגאולה. כל שכן, אם כבר יודעים להתחזק ברצונות, בדיבורים עם השם, בתפילה, בוודאי ודאי, על זה שלא שינו את שמם, הם זכו לגאולה. על זה שהאדם מתחזק ברצונות, הוא לא יזכה לגאולה, ודאי וודאי שהוא יזכה לגאולה. זה חיזוק מאוד מאוד גדול. לפני כמה שנים סיפרנו סיפור ש... בדידי אבי עובדה, כלומר, ידיד קרוב שלי, יום אחד הוא ישב בשיבה על האבא שלו, ובאתי לנחם אותו בשיבה, והוא אמר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך את הסיפור של אבא שלי. הוא אמר, קודם כל, אני בן יחיד לאבא, להורים שלי לא היה יותר ילדים, והוא זכה לחזור בתשובה, והקים משפחה, ויש לו 11 ילדים, וכולם ברוך השם הולכים בדרך השם. הוא אמר, אני אספר לך את הסיפור של אבא שלי. והוא אמר, אבא שלי, אנחנו גרנו, הוא נולד, הידיד שלי נולד ברומניה, ואז היה תקופה של רומניה, הייתה רומניה הקומוניסטית, זה היה לפני 60 שנה בערך. אבא שלו, אדם, גם הוא, הם אנשים מאוד מוכשרים, מאוד חכמים ומשכילים, הוא היה סגן שר האוצר ברומניה. בגלל שהוא מאוד הצליח, באו ואמרו לו, אנחנו רוצים למנות אותך להיות שר האוצר ברומניה. אבל, אמרו לו, מה אנחנו מבקשים לך? רק תשנה את השם. השם היה בצליל יהודי. הם אמרו לו, אנחנו לא רוצים שתשנה את הדת שלך או משהו. זה לא אכפת להם, לקומוניסטים זה לא משנה. אז הם אמרו לו, רק תשנה את השם. הידיד שלי סיפר לי כבר, אומר אנחנו כבר לפחות 100 שנה, לא, אין לנו אפילו במשפחה, יודעים, גם ידוע שיהדות רומניה מאוד, חלק מהם מאוד מאוד התרחקו. לא היה להם אפילו איזשהו שמץ של יהדות בבית כבר איזה 100 שנה. עכשיו מה רוצים למנות לך להיות שר אוצר? וזה, כזה הצלחה. מה רוצים ממך בסך הכל? שהשם לא יהיה בצליל יהודי. לא יהיה בצליל יהודי. הוא שמע את זה, הוא אמר להם אני רוצה לחשוב. הוא בא הביתה, זה הידיד שלי מספר לי, שהוא הבן שלו. הוא בא הביתה, והוא אומר לאשתו, אני לא יודע למה, אבל אני לא יכול לשנות את השם. אני לא, משהו בתורי, אני מרגיש שאני לא יכול לשנות את השם. אשתו הייתה אישה טובה, אמרה לו, מה שאתה מחליט, אני איתך. תחליט מה שזה, אני איתך. הוא בא ואמר להם שהוא מוכן לקבל את התפקיד, אבל הוא לא רוצה לשנות את השם. הם מאוד כעסו עליו והקפידו עליו, מה זה, לכאורה מבחינתם, על כזה שטות, מה אתה לא רוצה להיות שר האוצר? קיצור. והוא, כשהם ככה התנגדו, לא הסכימו, והם ביקשו ממנו שכן ישנה את השם, הוא הרגיש עוד יותר מתגבר בו ההתנגדות לשנות את השם. הוא בא ואמר לאשתו, זהו, החלטתי סופית, אני לא משנה את השם.
מה שלא יהיה. הם מאוד כעסו עליו בגלל הדבר הזה, הם פיתרו אותו מהזה. אחר כך הוא ניסה לעסוק שם בכל מיני מקצועות, תפקידים, הם שמו לו רגליים, והוא לא יצטרך בשום דבר. בלית ברירה, ממש אנוס, היה אנוס, הוא עזב את רומניה ועלה לארץ. זה באונס הוא עזב את רומניה ועלה לארץ. הם עלו לארץ, פה בארץ הוא מאוד הצליח. הוא אדם מאוד מוכשר, היה לו עסקים שהוא מאוד הצליח. הידיד שלי שזה הבן שלו חזר בתשובה. וברוך השם, היהודי הזה נפטר שכל הצאצאים שלו שומרי תורה ומצוות. וחלק מהם אברכים, חלק מהחתנים של הבנות הם אברכים. אז שימו לב, איזה ישועה הייתה ליהודי הזה, הרי אם הוא היה מסכים, מה בסך הכל ביקשו ממנו לכאורה? רק להחליף את השם. אם הוא היה מחליף את השם, הרי לא היה נשאר אפילו שום זכר למשפחה הזאת. כי ודאי שהם היו שם מתערבבים עם הגויים, ולא היה שם נשאר יהודי אחד. ועל זה, על הנקודה הזאת, על הנקודה הזאת שלא שינה את השם, בעצם איך הקדוש ברוך הוא, איזה גאולה הוא ברא לו, הקדוש ברוך הוא ברא לו, רק על הנקודה הזאת. זה מה שכתוב, חז"ל אומרים שזכו לגאולה בזכות שלא שינו את שמם, לשונם ומלבושם. מה זה נקודה שאדם מחזיק? מחזיק. נזכור שמי שהחליט לגאול את עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא. הוא בחר בנו מכל העמים, הוא בעצם שלח את משה רבנו לגאול אותנו. עם ישראל מצד עצמו היה צריך שלא נקודה אחת קטנה כדי לגאול. לא שינו את שמם, לא שינו את מלבושם. על הנקודה הזאת נבנתה כל הגאולה. החיזוק של הדבר זה ללמוד שעכשיו ברוך השם רואים בדור שלנו שהקדוש ברוך הוא מוריד התנוצצויות של אור של גאולה. הרי איך זה היה במצרים? משה בא והתחיל לגלות כי השם הוא האלוקים, שיש בעל הבית לעולם, שיש השגחה פרטית, התחיל לחזק את עם ישראל. וכל השנה, זה לקח שנה, יש דעה שזה 10 חודשים, יש דעה שזה היה שנה. מהרגע שמשה הגיע למצרים עד יציאת מצרים. כל השנה היה הרבה עליות וירידות, כתכבד העבודה על האנשים, ועל אישו בדברי שקר. כל הזמן זה היה בחינה של התגלות והתרחקות, התגלות והתרחקות. ומה כל הנקודה הייתה? כל הנקודה הייתה זה להאמין שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. זה מה שמשה רבנו העיר בהם את הדעת. אבל חז"ל אומרים, חמושים עלו בני ישראל. ידוע, מדרש ידוע, רש"י כותב תמיד, מה זה חמושים עלו בני ישראל? חמישית עלו. זאת אומרת, 4/5 מעם ישראל נשאר במצרים. מתו במכת חושך ולא היה להם את הזכות לצאת ממצרים. לכאורה, למה? מדוע לא היה להם את הזכות לצאת ממצרים? יתר על כן, במה הם טובים, במה טובים אלה שיצאו מאלה שלא יצאו? מה ההבדל בין החמישית שיצאו ממצרים מ4/5 שלא יצאו ממצרים? כתוב במדרש שזה היה בראש חודש ניסן, לפני יציאת מצרים. משה רבנו בא ואמר, החודש הזה אנחנו נגלים. כי אז הקדוש ברוך הוא ציווה אותו על המצווה של קידוש החודש, והוא אמר לו, החודש הזה אנחנו נגלים. משה רבנו בא לבשר את זה לעם ישראל. מה אמרו לו עם ישראל? איך אתה אומר שאנחנו נצא ממצרים, ואין גבעה במצרים, שלא עבדנו עליה עבודה זרה? בעצם מה הייתה הטענה של עם ישראל? מה עומק הטענה של עם ישראל? האם הם לא ראו שהקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותם ממצרים? ראש חודש ניסן לפני היציאה זה היה אחרי 9 מכות, זה כבר היה אחרי מכת חושך. האם הם לא ראו שהקדוש ברוך הוא כל יכול? משה רבנו כל מכה היה התראה של 7 ימים. ואתם יודעים איך זה היה התראה. הוא היה בא לפרעה 7 ימים ומטרה בו, עכשיו יהיה מכת דם, אחר כך היה צפרדע, מכת קנים. ואז זה קצת ענווה לדור שלנו, זה לא היה בית בכל מצרים, בין אצל היהודים, בין אצל המצרים, שלא שמעו את השיחה של משה רבנו. מה זה אומר ששמעו את השיחה? זה היה שידור ישיר, שידור חי. כל המדיה, הכל, כל התחנות, כל הרשתות, פתאום היו צריכים להתביית על הדיבור של משה רבנו. לא היה שום אפליקציה שלא שידרה את השיחה של משה רבנו בשידור חי שהוא מדבר עם פרעה. כולם ראו את הכוח של משה רבנו. אז
הרב תמיד אומר, הרב ברלנד שתמיד אומר, הוא צוחק על הטכנולוגיה של היום. הוא אומר, משה רבנו לא היה צריך את כל החלליות וכל המשדרים. מה שהוא דיבר עם פרוק, שבו את זה בכל בית. זו טכנולוגיה יותר משוכללת, יותר משופרת בטכנולוגיה של היום. אז שעם ישראל, על פי זה לא מובן. עם ישראל אומרים לו משה רבנו, בראש חודש ניסן, אחרי 9 מכות, רק כל מה שהיה חסר זה עוד מכת בחורות. אומרים למשה רבנו, איך אתה אומר שאנחנו נגאלים ואין גבעה במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה? במה אתם מפקפקים? שמשה רבנו, שהקדוש ברוך הוא ומשה, על ידי משה רבנו לא יכול להוציא אתכם ממצרים? לא ראיתם שהוא הופך כבר את כל הבריאה? כבר את כל הבריאה הוא הפך. מה בעצם החוסר אמונה של עם ישראל בדיבור של... בדיבור של משה רבנו? למה אתם לא מאמינים בדיבור הזה? אבל באמת, עומק הדבר, הם לא פקפקו שהקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותם ממצרים. זה הם ראו. אבל מה הם לא ראו? איזה נקודה הם לא השיגו? לא. אולי זה קשור בזה, אבל זה לא, זה העומק של הדבר הזה. מה הם ראו? הרי היו 10 מכות יש אומרים מניסן או מיר שלפני זה. זה תלוי לפי השיטות, לא משנה, אבל הם רואים שנה כבר 10 מכות. בוא נגיד 9 מכות, כי המכה הסתירית הייתה ביציאה עצמה. הם ראו את הכוח של משה רבנו. הוא גילה להם את המלכות של השם, ודאי. כי כבר מראש השנה שלפני היציאה, ראש חודש תשרי שלפני היציאה, הם כבר השתחררו מהשיעבוד. המצרים כבר לא רצו לשעבד אותם יותר. כתוב במדרש. מה הקושייה העצומה של עם ישראל בעצם למשה רבנו? מה בעצם ממקשים למשה רבנו? הרי לכאורה זה לא מובן. מכות יש, השתחררות מהשעבוד יש. מה חז"ל אומרים? למה הם היו צריכים לצאת בחיפזון? מה הסיבה שהם היו צריכים לצאת בחיפזון? כי אם הם היו נשארים עוד רגע אחד במצרים, הם היו נכנסים לשער ה-50 של הטומאה, ולא היו יכולים לצאת ממצרים. זאת אומרת, הרי איך הם הגיעו למצב שהם כבר בשלמות ה-49 שערי טומאה וכבר נכנסים לשער ה-50 של הטומאה? הרי לכאורה, הקדוש ברוך הוא כבר מגלה את המלכות שלו ב9 מכות, עד המכה העשירית. פרעה כבר מפחד כבר ממשה רבנו, ומתחיל לקבל פחד ממשה רבנו. המצרים ודאי וודאי כבר מפחדים ממשה רבנו, ועם ישראל מגלה את המלכות של השם. אז איך זה יכול להיות שעדיין הם נכנסים לתוך השערי טומאה? לכאורה, מה היינו מצפים? מה היינו אומרים מסברה שלנו? שעדרבה, הם עולים עכשיו, עולים לצד הקדושה. אבל מה אנחנו רואים? לא רק שהם לא עולים לצד הקדושה, הם יורדים ויותר, יותר ויותר בצד הטומאה. עד שהקדוש ברוך הוא חייב להגיד להם שיצאו בחיפזון כדי שהם לא ייכנסו לשער ה-50. אז זה לא מובן. מה קרה פה בעצם? אלא, המסביר הרמח"ל, יש בחינה פנימית ויש בחינה חיצונית. בבחינה החיצונית זה מה שקורה בעולם. הם רואים את הגאולה. הם רואים, כל מכה זה גילוי של המלכות השם בצורה נוראית. הם באמת מאמינים בקדוש ברוך הוא. המצרים כבר מפחדים, המצרים מפחדים מהם. המצרים התחילו כבר לכבד אותם, להסתכל עליהם כמו על אדונים, על עם ישראל. מהעבדים הכי בזויים התחילו לפחד מהם ולכבד אותם. כל זה בחיצוניות. אבל בתוך הפנימיות של הנפש שלהם, מה קורה? איזה תהליך קורה בתוך הפנימיות של הנפש? הקדוש ברוך הוא לא גואל אותם בפנימיות של הנפש, אלא נהפוך הוא, נותן להם עוד ועוד לרדת בתוך הבחינה של הטומאה. זאת אומרת, עכשיו אף אחד לא מכה אותם, אף אחד לא משעבד אותם, הם בשכל גם רואים ומבינים ומשיגים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, בפרט שהיה שיעורי תורה של משה רבנו, היה שיעורי אמונה, התחזקות באמונה, הם מאמינים למשה רבנו, אבל מה הם מרגישים בתוך הלב ובתוך הנפש? הם יותר ויותר מתחברים ורוצים את הטומאה. על זה הייתה הקושייה העצומה שלהם למשה רבנו. הם אמרו לו בראש חודש ליסן, לפני היציאה, הם אמרו למשה רבנו, איך אתה אומר שאנחנו נגלים ואין גבעה אחת במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה? אנחנו מחוברים וקשורים פה בנשמותינו כל כך עם המקום הזה. אז השאלה הייתה לא אם הקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותם ממצרים. מה הייתה השאלה?
האם הקדוש ברוך הוא יכול להוציא את מצרים מתוכם? זה הייתה הבעיה. על זה היה צריך אמונה מאוד גדולה להאמין שמשה, שהקדוש ברוך הוא באמת יכול להוציא את מצרים מתוכם. זה היה הפקפוק שלהם בעניין הגאולה. רבי נתן כותב דבר נורא, אומר, ארבע חמישיות לא האמינו, לא שלא האמינו שלמשה רבנו לא יכול להוציא אותם ממצרים, זה כבר ראו בראייה חושית שהוא יכול להוציא אותם. עין בעין הם ראו את זה. רק הם ראויים, את כל הבריאה אתה הופך, אתה עכשיו הופך את כל העולם, את כל כדור הארץ אתה הופך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל אנחנו רואים את מצרים, אתה לא מוציא מתוכנו. נהפוך הוא, מסרת שיעור, התלהבנו, התחזקנו באמונה, הוכחת לנו, אין עוד מלבדו, ראינו, אין עוד מלבדו, אבל מצרים, חזרנו הביתה, אחרי שעתיים, כל המצרים חזרה בתוכנו, כל התאוות, כל העבודה זרה, כל האמונה בדבר הזה. זה נקרא בחינה של פנימיות וחיצוניות. בחיצוניות זה בהנהגת העולם כן ראו את המלכות של השם. בפנימיות הם רואים, לפרו יש כוח גדול מאוד בעניין של התאוות. לכן כתוב, זו הסיבה העמוקה, הם באמת לא טעו, הם לא התבלבלו בנקודה הזאת. באמת ההתקשרות של עם ישראל עם התרבות המצרית, עם המציאות המצרית, הייתה כל כך חזקה ועמוקה, שבאמת אי אפשר היה לצאת ממצרים. באמת לא יכלו לצאת ממצרים. עם ישראל באמת לא יכל לצאת ממצרים. לא רק זה. יתר על כן, אנחנו רואים את זה בהגדה של פסח. והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. אז זוהר הקדוש שואל על זה שאלה. למה הקדוש ברוך הוא לא גאל את עם ישראל על ידי מלאכים? היה הרבה ישועות וניסים לעם ישראל על ידי מלאכים. למה במצרים מדגישים שזה לא על ידי מלאך? אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. אם מלאך היה יורד למצרים, גם הוא היה נטמע. אבל פה, על זה שואל רבנו אריה הקדוש, זה לא מובן. איך מלאך היה נטמע? מלאך יכול להיטמע? הרי מלאך... אין לו יצר רע, אין לו חיבור עם התאוות של העולם הזה, עם התאומה של העולם הזה. איך הוא יכול להיטמע? הרב דסלר מסביר את דברי הזוהר ודברי רבנו הרי כזה, שאומר פירוש נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר, מלאך היה נטמע, לא הכוונה שהמלאך בעצמו היה נטמע, אלא בעיניים שלנו הוא היה נטמע. ומה זה, מה הכוונה היה נטמע בעיניים שלנו? לא היה לו כוח רוחני מספיק חזק כדי להוציא אותנו ממצרים. זה הכוונה שהמלאכים לא יכלו להוציא אותנו ממצרים. זאת אומרת, היה כזה גשמיות וכזה התקשרות של תאוות עם העולם הזה במצרים, שאם המלאכים היו באים להוציא אותנו ממצרים, אנחנו לא היינו יוצאים. זאת אומרת, זה לא היה גילוי שכינה כל כך חזק כדי לנתק אותנו מהרצונות של מצרים. לכן כתוב, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, וזהו, כתוב בהגדה של פרס, וזהו גילוי שכינה, שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתגלה, אין שום קשרים שמבטלים את זה בעולם. זה כבר, אדם אפילו יכול להיות לא ב-50 שערי תומה, גם יכול להיות ב-50,000 שערי תומה, ברגע שהקדוש ברוך הוא מתגלה, הוא מבטל את הכל. זה ביטול כל המציאות. לכן, יציאת מצרים היה בכוח של גילוי שכינה. אומר, מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות את היסוד העמוק בדבר הזה, שזה גם נפקא מינה מאוד גדולה גם לגבינו. אז זה היה, מה עם ישראל טען כלפי משה רבנו בראש חודש ניסן? מה הוא טען? איך אתה אומר שנצא ממצרים? והסברנו שמה הכוונה איך נצא ממצרים? איך הקדוש ברוך הוא יוציא את מצרים מתוכנו? לא, בפיזי אנחנו רואים שאנחנו יכולים לצאת ממצרים. בסדר, נצא למדבר ונרצה להמשיך את התאוות שלנו במדבר. מה זה משנה כבר? תביא אותנו לארץ ישראל, נמשיך שם את התאוות שלנו. במה גאלת אותנו בנקודה הזאת? יתר על כן, הוא אמר, אנחנו יוצאים לקבל את התורה כמו מלאכים. הם אמרו לו, על מי אתה מדבר? עלינו אתה מדבר כמו מלאכים? אנחנו רוצים את התאוות של העולם הזה. הקושיה שלהם הייתה שהם לא רואים את הגאולה הפנימית. ומה משה רבנו ענה להם? ואף על פי כן נגלים בחודש הזה. מה זה אף על פי כן? מפה אנחנו רואים שיש בחינה בגאולה, וזה גם בפרטי של כל אחד מאיתנו, שהאדם, זה כותב בעל התניא, האדם לא יכול, הוא יראה, יראו לו משמיים, אתה לא יכול להיגאל. מה זאת אומרת? ניסה לעבוד, נוריד את זה להלכה למעשה. יש לו מידות לא טובות, יש לו תאוות, הבן אדם רוצה להתגבר על מידת הכעס. לדוגמה,
הוא עושה את הכל, כל מה שביכולתו עוזר להתגבר על מידה, הוא משפר את זה. משפר, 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 בשלב מסוים הוא יראה. הוא יחווה את זה והוא יראה את זה, הוא לא יכול לעשות את זה. זהו, יותר הוא כבר לא יכול לעשות את זה. עד שהוא לא יכיר בשלמות שהוא לא יכול, אז יראו לו עוד פעם ועוד פעם שהוא לא יכול, יכול את זה. ככה זה על כל מידה, על כל תאווה, כי זה מצרים. מצרים זה התאוות וזה המידות הרעות. על כל דבר ודבר יראו לו. ואז ניסיון חדש. מה הניסיון החדש? מה, אחרי שאדם רואה אני לא יכול, אז מה הניסיון? הניסיון שאדם מתחזק ויאמין, אתה לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול והוא יגאל אותך. כי אז אדם, בעצם זה עולם חדש של ניסיון. המקום הזה זה עולם חדש. כי עד כאן, אתה, היה תלוי בך שתעשה מה שביכולתך. הגעת למקום שאתה לא יכול, ואז האדם אומר, רגע, אבל אני ראיתי עד היום, אם לא עזרתי לעצמי, אף אחד לא עזר לי. האם יש מציאות כזאת שהקדוש ברוך הוא יעזור לי במקום שאני לא יכול? וצריך לדעת, זה ניסיון גדול מאוד של אמונה. זה היה הניסיון של עם ישראל ביציאת מצרים. במקום של יציאת מצרים, זה היה הניסיון שלהם. אבל החמישית שיצאו ממצרים, זה אותם חמישית שהאמינו שיש הנהגה כזאת לא טבעית, ניסית כזאת, והקדוש ברוך הוא גואל אותם בין אם הם רואים, בין אם הם לא רואים. למה? כי הוא רוצה לגאול. בגלל שהוא רוצה לגאול, הוא יגאל אותנו. וזה היה הניסיון של למעשה של עם ישראל ממש לפני הגאולה. אבל צריך לדעת שאף על פי כן, היה גילוי שכינה, ועם ישראל יצא ממצרים. אבל צריך לדעת, והיה באותו זמן של יציאת מצרים, היה אור גדול מאוד מאוד שהתגלה באותו יום של יציאת מצרים. היה אור גדול, זה האור שכינה. מה עם ישראל עשו? מה הם עשו ביציאת מצרים? ראו את עמוד האש ועמוד הענן, פשוט זה היה אור של השכינה, רק רצו להידבק בזה. עכשיו, מה אכפת לנו במצרים? שיש כזה גילוי, הם רצו, איפה שהעמוד הולך, הם רצו אחריו. כשאדם יש לו גילוי שכינה בתוכו, איפה שהוא ירגיש שהוא יכול לקיים את זה, הוא ירוץ לשם. גם אם הוא צריך לרוץ לירח, הוא ירוץ לירח, לא אכפת לו כלום. כי העיקר זה הוא רק כזה, כזה השמחה ואושר ותענוג פנימי כל כך גדול, שאדם יבטל את כל העולם בשביל, ולבד שהוא ידבק בדבר הזה. משכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך הדרב. זה משכני אחריך ונרוצה, זה גילוי שכינה בתוך האדם. אבל כמה זמן זה נמשך הגילוי שכינה הזאת? מה? לא, לא חלקיק שתיים. 24 שעות. איך שיצא, זה יצאו בתת וב בניסן, בבוקר שתת וב בניסן, יצאו? בנצח חמש, יצא דבר בניסן. מכת בכורות הייתה בחצות, כל הלילה אמרו הלל ואכלו קורבן פסח באותו לילה, ובבוקר יצאו, עד צאת הכוכבים של תת וב בניסן, היה את ההערה הגדולה הזאת. איך שבא צאת הכוכבים, זה הכל הסתלק. נשאר רשימו, אבל הכל זה הסתלק, וכל זה למה? עכשיו, אחרי שראיתם, חוויתם, הרגשתם את ה-24 שעות האלה של גילוי שכינה, בואו תלחמו מלחמה חדשה עכשיו עם, עם מצרים. מצרים חוזרים בתוך האדם. איפה אנחנו יודעים שמצרים חוזרים בתוך האדם? רואים שפרעה רודף אחריהם. פרעה, למה הוא החליט לרדוף אחריהם? מה הייתה הסיבה שהוא לרדוף אחריהם? אמרנו קודם, שהוויכוח בין פרעה למשה היה אם יש מלך לעולם, נכון? את הנקודה הזאת. כמו שאמרנו, בחיצוניות הוא יראה למשה רבנו, משה רבנו יראה לפרעה שיש מלך. עדיין פרעה לא האמין ולא ראה שגם בפנימיות יש מלך. מה זאת אומרת, מה זה כוונה בפנימיות? הרי פרעה בכוח הידיעה שלו, בעבודה זרה, בתומה ובכישופים, קשר את עם ישראל עם המקום. כי בעצם כל חיבור עם התאומה זה קשירה, הנפש מתקשרת עם המקום הזה. עכשיו פרעה שהיה חכם מאוד גדול, החכם הכי גדול בדברים האלה, הוא ידע שעם ישראל קשורים בעצם עם כל התאוות ועם כל המידות של העולם הזה ולא יוכלו להשתחרר. כשהם יצאו ממצרים, פרעה היה לו קושייה עצומה. איך הם יכלו לנוע בכלל? מארץ גושן, איפה שהם ישבו. איך הם יכלו לצאת משם? אבל שימו לב, הם עוד לא יצאו ממצרים. לכן, מה עשה פרעה? פרעה אמר, בוא נראה אם הם יכולים לצאת ממצרים. כי הרי כתוב, עבד לא ברח ממצרים. למה עבד לא ברח ממצרים? מה הסיבה שעבד לא ברח ממצרים? מה כתוב במדרש?
מה? עבודה זרה חזקה שם. כן, אבל במדרש מה כתוב? היה מגיע לשערים של מצרים, לגבול של מצרים, היו שומעים נביחות של כלבים, העבדים, והיו חוזרים בחזרה, נבלים וחוזרים בחזרה. מה זה הנביחות של הכלבים האלה? רגע, שנייה. תרם נקשת באופן פרטי. אבל מה זה הנביחות של הכלבים? להבין את היסוד הזה. מה זה הנביחות של הכלבים? כלב, מה זה כלב? כולו לב. עבד לא היו שומרים שם, הוא יכול לצאת ממצרים, אבל מה הוא היה מרגיש בלב? אם אתה יוצא ממצרים, מה אתה מפסיד? את החוויה של החיים, ממה תחיה? מה יהיה לך בחוץ? בסדר, אז יהיה לך אולי, בוא נגיד שיהיה לך תנאים יותר טובים, אבל את החוויה הפנימית של החיים, התאוות, הריגושים, כל הבחינה של הפסטיבלים של העבודה זרה, אין לך את זה. אז ממה תחיה? ממה לך חיות? זה הנביחות של הכלבים, זה כולו לב שהם היו מרגישים בתוך הלב. הם היו אומרים, רגע, בסדר, אז נגיד שלא יהיה לי אדון שישבד אותי, אבל ממה אני אחיה? עדיף לי אדון שישבד אותי, ואז שיהיה לי את הפסטיבל, את החוויה ואת הריגוש של העולם הזה. זה הקשירה, זה הקשירה שהם קשרו. לכן קשור, שהם הגיעו לבעל צפון, זה היה המרכז. הבעל צפון, זה היה השורש של כל הפעולה הזאת. וכתוב בחז"ל, זה בירושלמי ובמדרש, שמבריאת העולם זה היה שם. שורש של העבודה הזרה של הבחינה של הקליפה של הכלב. אז היה שם שתי סלעים ענקיים, שזה נקרא המעבר של בעל צפון. פי החירות, כשכתוב בפסוק, זה בפרשה, לא בפרשה שלנו, בפרשת בשלח, מה כתוב בפסוק? וישובו ויחנו לפני פי החירות. מה הכוונה וישובו ויחנו לפני פי החירות? אם הם עכשיו עושים מסעות, הגיעו לפני פי החירות, אז מה היה צריך להיות כתוב? ויחנו לפני פי החירות. הם יצאו וחזרו? וישובו ויחנו, זה המדרש. חז"ל שואלים את השאלה, למה המילה וישובו? אומרים חז"ל, הם עברו את פי החירות. הם עברו את פי החירות, ואחרי שהם עברו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגיד להם שיחזרו בחזרה. ואז הם חזרו בחזרה ועשו את החניה שם. אחרי שהם עברו, הם חזרו. ואז כתוב, מיד אחרי זה כתוב, ואז אמרו לפרעה, עם ישראל נבוכים הם במדבר. מה הכוונה? פרעה שלח אחריהם הרי משליחים. מה הוא חיכה לראות? מה הוא חיכה לראות? האם עם ישראל, האם משה רבנו באמת יכול להוציא אותם מפי החירות? הוא באמת יכול לשחרר אותם מהכבלים של התאוות, של התרבות, של העבודה הזרה של מצרים? איפה יהיה המבחן והניסיון? בפי החירות יהיה הניסיון. מה אומרים לו השליחים שלו? הם אומרים לו, הם עברו וחזרו וחנו. מיד מה כתוב? ויאסור פרעה את מרכבותיו. לכן הוא התחיל לרדוף אחריהם. כי מה הוא הבין? מה פרעה הבין? הנה, הם לא יכולים להשתחרר. אז בסדר, הוא יכל לקחת אותם לטיול בתוך מצרים. הנה, אני רואה שעדיין הם קשורים בתוך מצרים, הם לא יכולים לצאת ממצרים. בסדר, אז הם עשו טיול בתוך מצרים, עכשיו אנחנו יכולים להחזיר אותם הביתה. הנה הראיה שהם לא יכולים. חז"ל אומרים, וכל זה הקדוש ברוך הוא עושה כדי להטות את פרעה. הוא באמת, על עם ישראל עבר עוד פעם, עוד שלב של ניסיון מאוד גדול, ובעזרת השם נדבר על זה, אבל עבר עוד שלב של ניסיון מאוד גדול, היו צריכים להתחזק שבאמת הקדוש ברוך הוא כן גואל אותם. שם האור החיים הקדוש אומר, שבאותו לילה, אז שפרעה הגיע אליהם, באותו לילה, מה היה הניסיון שלהם לזה? הם הרגישו שאין להם זכות, שהם לא צדיקים ואין להם זכות, וצדקו. כי הכתוב שמידת הדין כתרגה מאוד מאוד על עם ישראל. והמימרה הידועה שאלו ואלו עובדי עבודה זרה זה כתרוג אמיתי היה. ועם ישראל ידע מהכתרוג הזה. הם הרגישו את זה. כשיש דינים, אדם מרגיש שיש דינים. והם הרגישו שהם לא ראויים. אומר אורחם הקדוש, מה היה הזכות שלהם? באיזה זכות נפקע להם הים ונעשה להם כל הניסים? בזכות מה זה היה? אומר אורחם הקדוש, בזכות זה שהם האמינו שהקדוש ברוך הוא יעשה להם ניסים גם כשהם לא רואים לזה, וכל זה למה? למה שיעשה להם ניסים אם לא רואים להם? כי הוא בחר בנו ואנחנו לא מבינים את זה. לא, הקדוש ברוך הוא בחר בנו לא בגלל שאנחנו רצינו או אנחנו בחרנו בו. הוא בחר בנו, עכשיו אנחנו צריכים לבחור בו, אחרי שהוא בחר בנו. אומר אורחם הקדוש, באמונה הזאת הם זכו לכל הניסים של יציאת מצרים. אם אנחנו כשנתבונן, נראה כמה הדברים האלה זה עובר כל הדורות. גם אצלנו, בדור שלנו, גם בכלליות וגם בפרטיות, שלמעשה כל הוויכוח בין פרעה למשה
צריך לדעת, זה גם קיים בתוכנו, הוויכוח בין פרעה למשה. יש בתוכנו את פרעה ויש בתוכנו את משה. ופרעה, שבתוכנו, הוא אומר, אתה לא יכול לצאת. אתה לא יכול לצאת, צריך לדעת. זה ברמות שונות של חוכמה, הוא אומר את זה. זה ברובדים שונים. לפעמים הוא אומר לבן אדם, ממש בפועל אתה לא יכול לצאת. והאדם מרגיש שאני לא יכול לצאת מהתאוות וכן הלאה, או ממידות לא טובות. לפעמים הוא מחליש אותנו שאולי אני יכול לצאת, אבל צדיק גדול אני ודאי לא יכול להיות. זה לא שייך לי, אולי יש נשמות אחרות. צריך לדעת שיש מקום שהניסיון הוא להאמין שהקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים מעל, לא מצד הזכות שלנו, לא מצד הבחירה שלנו, כי הוא רוצה לעשות לנו את הניסים האלה. זה צריך לדעת, בשלב מסוים, זה בעל התניה אומר, שבכל מידה, בכל תאווה שאדם מתמודד, יש זמן, יש שלב, שזה בדרך כלל בשלב שלפני שאדם משתחרר מזה לגמרי, שיראו משמיים לאדם שהוא לא יכול בשום פנים ואופן לצאת מהמידה הזאת ומהתאווה הזאת. ואז הוא יצטרך, אנחנו נצטרך להאמין שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים אפילו שאנחנו לא רואים, ואנחנו לא יכולים, וגם אין לנו זכות. לא לתלות בזכות שלנו. אז האדם לא יתלה בזכות שלו, אלא בזכות מה? אז למה הקדוש ברוך הוא יגאל אותי? בגלל שהוא רוצה, כן, אוהב אותי והוא רוצה את זה. למה זה כך? אז זה מה שאנחנו אומרים בבוקר. אשר בחר בנו מכל העמים נתן לנו תורתו. לא אשר אנחנו בחרנו בו. אשר בחר בנו, הוא בחר בנו. הכל מתחיל מזה שהוא בחר בנו, וזה סודות הבריאה. אנחנו לא מבינים את זה, אבל רק צריכים להאמין שזה אמת, שיש כזה דבר, ובאמת זה יורד עד לפרטות, עד לפרטיות של כל אחד ואחד מאיתנו, כל הבחינה הזאת. למעשה, אחד הדברים שהגויים הכי הכי מתנגדים לנו והכי נלחמים איתנו, זה הנקודה הזאת שיש מקום שאפשר להשתחרר מכל תאוות העולם הזה, ויש מציאות רוחנית נעלית גם נשמה בתוך גוף. הם לא יכולים לקבל את זה. הוויכוח שלהם, כל הדורות, ממשה רבנו, וזה מתחיל באמת מהפי החירות ובעל צפון, וזה עובר כל הדורות, הבחינה הזאת, ולא אכפת לגויים שאנחנו חכמים גדולים מאוד, ושגם אדרבה, הם אומרים, אנחנו גם מוכנים ללמוד את החוכמה שלכם, תלמדו אותנו, נהיה תלמידים שלכם, רק אל תיתנו דבר אחד, זה יש להם התנגדות פנימית מאוד חזקה, אל תגידו שאפשר לחיות בעולם הזה בקדושה ובתארה אמיתית, זה הם לא יכולים לקבל את הדבר הזה, כי הגוי לא יכול לחוות את המקום הזה, לא יכול להאמין במקום הזה, כי הוא רואה, אם אנחנו רואים כמה שלנו קשה, המלחמות האלה, אז ודאי וודאי שגוי לא יכול להאמין שיש כזה דבר. כל הדורות היה את הוויכוח הזה, גם בדור שלנו יש את הוויכוח הזה. כל השטיפה המוחית של המדיה זה בעצם להוכיח שאנחנו משועבדים בהכרח לתאוות העולם הזה. יש להם איזה סברות, זה מנמרוד ופרעה, זה אומר כל הדורות, שאם כל העולם יסכים שאי אפשר לחיות בלי תאוות, אז ככה זה יקבע כמציאות. הם מאמינים שהם יגיעו לחיי נצח על ידי הבחינה הזאת. רק יש מי שמפריע להם להשקפה הזאת. מי זה מפריע להם? איזה יהודים שמתחזקים בתשובה. מפריעים להם לכל ההשקפה הזאת. כי הם בעצם סותרים את כל המהלך הזה. זה רואים גם, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, שבזמן שהרומאים שלטו בארץ, אז היה הנציב הרומאי בארץ, קראו לו טרונספורוס. והוא התווכח עם רבי עקיבא. ודאי שרבי עקיבא, הם עדיין היו דור שהם אהבו חוכמה, והיה מתווכח בכל מיני ענייני חוכמה עם רבי עקיבא. ודאי שרבי עקיבא הרבה יותר חכם ממנו, וכל פעם היה מנצח אותו בוויכוח. אבל מה היה קשה לטרונספורוס בוויכוחים עם רבי עקיבא? לא היה לו קשה שרבי עקיבא יותר חכם ממנו. זה בסדר, אתה יותר חכם, אני אלמד ממך. זה אפילו אצל החכמים הגדולים של הגויים, מצד חוכמה לא אכפת להם ללמוד מאיתנו. אז נהפוך הוא, הם רוצים ללמוד מאיתנו. הם יודעים שהמקור של החוכמה זה בעם ישראל. היום שלא מדברים על זה, זה פשוט כי לא מתעסקים בכלל עם ענייני חוכמה. אז היום החוכמה זה רק לעשות במבה יותר טעימה, זה לא ענייני חוכמה. אף אחד בכלל לא אכפת לילדי החוכמה היום. אבל בדורות שהיה עדיין חשיבות, היום משיבים את החוכמה, גם הגויים ידעו שעם ישראל, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני כל העמים. זה כתוב הרבה בספרים, היסוד הזה. מה הפריע לטרונספורוס? שרבי עקיבא אומר
שיש מצב כזה של קדושה ותארה, ואפשר להתעלות לגמרי מעל כל תאוות העולם הזה. זה טרון, זה הגוי לא מוכן להסכים איתו. על זה הוא, על זה הוא כועס עליו. ולכן טרונספורס שלח את, עצר אותו, עשה לו מעצר לילה לרבי עקיבא, שם אותו בכלא, בתא כלא, בתנאים נוחים, זה היה כלא של 5 כוכבים, הכל מסודר שם, אבל זה כלא, עשה לו מעצר לילה. אז גם כמו היום, לא צריך במעצר לילה, לא צריך את הבית משפט שישר את זה. זה מותר למשטרה לעצור זה, עצר אותו, ושם לו שם שתי זונות באותו, שתי פרוצות באותו לילה עם זה. בבוקר, שאל את רבי עקיבא, איך היה? אז הוא אמר, באמת, ישר כוח, הרחת אותי יפה, יש שם זה, תנאים נוחים. אבל למה שמת לי ריח של נבלה בחדר? בחדר, הוא אמר לו. הוא קרא להם, לפרוצות, הוא אמר להם, מה היה בלילה? אמרו לו, תראה, מה עשית לנו? ציירת אותנו. באמת, הכנסת אותנו ללטה, הוא עמד בחדר, הוא עמד מול הקיר כל הלילה ודיבר עם השם, אני יודע, הם אומרים לו, אני אומר, מי הוא דיבר? כל הלילה התפלל, לא הסתכל עלינו, ציירת אותנו. הבטחת לנו דברים אחרים, לא קיימת את ההבטחה שלך. אז כתוב, המדרש אומר שטרונספורוס בא הביתה עצוב. הוא כבר היה בצער גדול מאוד. אשתו שראתה את זה, חז"ל אומרים שאתה אחד הנשים היפות ביותר ברומי. אמר לו, בעלי היקר, למה נפלו פניך? על מה אתה מצטער? אז הוא סיפר לה את כל הסיפור. אמר לו, אם אתה רוצה, אני אלך לפתות אותו. אז הגוי כדי להוכיח לעם ישראל, ליהודים שאנחנו טועים, גם על אנשים שלהם מוכנים לוותר. עד כדי כך חשוב להם הדבר הזה. והוא אמר לה, תלכי, תפתי אותו. ואז ידוע, סיפור ידוע. שהיא באה אליו, אז הוא בכה, צחק וירק. אז היא שאלה אותו, למה עשית את זה? אז הוא אמר, בכיתי שנזכרתי היופי הזה שלך, כאילו לאן הוא הולך? להתרכב באדמה. אז הוא אמר, למה ירקת? הוא אומר, נזכרתי מאיפה באת, מטיפה סרוחה. הוא אומר לו, למה צחקת? אז הוא אומר לו, זה כבר, אני לא יכול לגלות לך. למה צחקתי? לא יכול לגלות לך. באמת, אומרים חז"ל, שמה שהיה, כתוצאה מהדבר הזה, כמה זמן אחרי זה טרונספורס מת, והיא התגיירה והתחתנה עם רבי עקיבא. יש את טרונספורס. בגלל זה הוא צחק. הוא ראה את זה ברוח הקודש, אז זה הוא צחק. על עוד. מה? הצליחה לפתות אותו. הוא גייר אותה. רבי צדוק כותב, הרי ודאי שאם התגיירה, התחתנה עם רבי עקיבא, ודאי שהייתה לה נשמה מאוד קדושה. זה ודאי. אומר, אבל איך... זה שהיא נולדה בתור גויה, זו קליפה גדולה מאוד של שהנשמה הקדושה הייתה בעצם בבית כלא. אז הוא אומר, איך הנשמה היא קיבלה את הכוח להתגייר? מזה שהוא לא התפתה לה. זה ברגע שאנחנו מבררים ומתקנים את הכל על זה שאנחנו לא מתפתים. כשאדם, הרב אמר הרבה פעמים, שיהודי הולך ברחוב ועולה לאוטובוס ושומר את העיניים, הוא מכניס סירורי תשובה בכל האוטובוס. למה? כי באמת החלק הקדוש שבתוך האדם רוצה כוח, הוא רוצה סיוע שיסייעו לו. הכוח של התאומה לא נותן לו. אז הוא אמר שברגע ש... ברורה, אישה, יש לה את היצרה שלה, אבל יש לה נשמה קדושה. הוא אומר, ברגע שיש מישהו ששומר את העיניים, הוא שובר את הקליפה שלה ומורר את הקדושה שבתוכה. אז הוא יכול להחזיר אותה בתשובה, רק משמירת עיניים יכול להחזיר אותה בתשובה. אז זה היה הבחינה של רבי עקיבא. לכן הוויכוח הזה הולך כל הדורות. כל הדורות, ובגלל שיש ויכוח בחיצוניות, יש גם ויכוח בתוך הפנימיות. את העולם נתן בליבם. כל מה שקורה בחוץ זה קורה בתוך הלב שלנו, והנקודה שלנו שאנחנו צריכים להאמין, שהוא בחר בנו מכל העמים, הכוונה, הוא יגאל אותנו. הקדוש ברוך הוא בעצמו יגאל אותנו, ויש שלבים שאנחנו צריכים להתחזק בנקודה הזאת. זה בשלב שאדם רואה שזה בלתי אפשרי. אחד הדברים, לראות, להתחזק באמונה שיש כזה דבר זה, שכל אחד יזכר בעצם איפה הוא היה ואיך הוא הגיע למקום שהוא הגיע. זה טבעי? בדור שלנו יש מישהו שהגיע למשהו ברוחניות שזה טבעי? הרי בעצם מלכתחילה זה נס הכי גדול. איך בכלל האדם משתחרר? כל אחד במסלול שלו, בעולם שלו, בגלקסיה שלו, איך בכלל הוא מתחזק בתשובה במחשבה לקדוש ברוך הוא? זה הדבר הכי לא טבעי. ההתחלה הייתה לא טבעית.
בבחינת של התגלות של הקדוש ברוך הוא, שהוא גילה, כלומר, הוא התגלה מצד עצמו לאדם, לא האדם עשה משהו. כמו שההתחלה הייתה בדרך הזאת, בכל שלב צריך להיזכר בזה ולעורר את הזיכרון הזה. לכן לפעמים אדם מגיע למצבים שהוא מרגיש שאני לא יכול יותר. בסדר, אתה לא יכול, תזכור, איך הגעת לפה? בכוח עצמך הגעת לפה? לא, זה לא לכתחיל הנס שהגעת לפה? ואז אדם נזכר בזה, זה ממשיך את הנס. כי אומר אור החיים הקדוש, מה הפעולה והזכות שאנחנו יכולים לעשות כדי לזכות שהקדוש ברוך הוא באמת יגאל אותנו? מה אנחנו יכולים לעשות בשביל זה? אומר אור החיים הקדוש דבר נפלא, להאמין שיש כזה דבר. ברגע שאנחנו מאמינים בזה, זה קורה. אני רוצה שזכיר את זה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.